אתמול בפעם השמינית נדחה משפטו של המחבל שפצע קשה את ניב נחמיה בפיגוע ביבנה לפני כחצי שנה. עורכת הדין של המחבל טענה כי בשירות בתי הסוהר לא מאפשרים לה להיפגש עם המחבל. אירן לוי, נראה שלא כך פני הדברים. כן, תשמעי, זאת סאגה שבאמת בלתי נגמרת כבר כשמונה חודשים אחרי הפיגוע הזה שנקלט במצלמות ההבטחה בשופרסל. מנסים למעשה להתחיל את המשפט של המחבל, ובכל פעם בתואנה אחרת הוא מצליח לדחות את הדיונים בעניינו. הוא כבר החליף מספר עורכי דין. עורכת הדין סוזן בסול, היא אותה עורכת דין שאנחנו מדברים עליה, לפני פחות מחודש נכנסה לייצג אותו בתיק, ולטענתה אתמול בבית המשפט היא טוענת שהיא ניסתה לטען כבר ארבע פעמים מול שירות בתי הסוהר ביקור עורך דין אצל אותו מחבל בשביל לנסות להבין את המניעים שלו, מה קרה, ולהסביר לו את מצבו החוקי. היא טוענת שבשב"ס לא אפשרו לה, ולכן בית המשפט אתמול, תוך כדי שהוא מותח ביקורת על השב"ס, דוחה את הדיון עוד הפעם לסוף חודש מרס. אנחנו יצרנו קשר עם שירות בתי הסוהר וניסינו לבדוק האם הדברים האלה נכונים ומדוע לא מאפשרים לה לפגוש את עורך הדין. מקור בכיר בשירות בתי הסוהר ששוחח איתי אמר שהדבר הזה לא נכון. היא מעולם לא פנתה, עורכת הדין סוזן בסול, לא פנתה מעולם בצורה מסודרת בשביל לנסות לקבוע פגישה. שוחחנו גם עם עורכת הדין שמכחישה ואומרת שהיא כן ניסתה. בכל מקרה, הסיפור הזה הוא סיפור, מצד אחד הוא על פניו מאוד פשוט כי יש תיעוד רואים את הכל. מצד שני, המחבל מנסה, וגם הצליח, צריך לומר, להטל במערכת המשפט הישראלית. פשוט עושים צחוק מבית המשפט. עושים צחוק לחלוטין מבית המשפט. בואי נראה דברים שאומר לנו עורך הדין יוסי עזרא, פרקליטו של ניב נחמיה. הנה. חייב לעבור מסר ברור. חוק למניעת טרור חייב להיות משונה בצורה כזאת שמחבל לא יוכל למשוך את מערכת המשפט במשך שמונה חודשים. כל פעם בטענה חדשה ולא לתת את הדין על המעשה שהוא עשה. האבסורד הכי גדול בכל הדבר הזה, זה קודם כל שהמחבל בכלל מנסה לעשות פה איזשהו מסע ומתן. הוא כבר דרש מעורך דינו, הוא גם אמר את זה בבית המשפט, שהוא מצפה לקבל עונש של בין 10 ל-13 שנות מאסר. זה מה שאמרו לו חבריו בכלא נפחה, נמצא במעצר, אבל בינתיים מוחזק בתנאים של כלא בנפחה בדרום. הוא נמצא ביחד עם אסירי חמאס, שאמרו לו כמה באמת אפשר לתת לו. עורך דינו, סוזן בסול, ששוחחנו איתה, כאמור אתמול, אומרת שהיא חושבת שהוא לא באמת מבין את מצבו החוקי, ולדעתה הוא יקבל לפחות 20 שנות מאסר, מי יודע, אולי גם הוא עוד יפטר אותה. בכל מקרה, הגיע הזמן שמישהו יעשה פה סטופ לצחוק שהמחבל הזה עושה ממערכת המשפט הישראלית. ניב נחמיה, נאמר, עדיין צריך להתמודד עם ההשלכות הקשות מאוד של הפיגוע הזה. יש לו עוד מספר ניתוחים שהוא יצטרך לעבור גם. כן, אין ספק, אני רוצה באמת לשאול אותך, ארי, כעורך דין. בפעם השמינית דוחים את המשפט של המחבל, איך דבר כזה יכול לקרות? א', דבר כזה יכול לקרות, דבר כזה קורה הרבה, בניגוד לחוק שמשפט צריך להתנהל מדי יום ביומו, זה לא ככה מכל מיני סיבות. עכשיו, בלי להיכנס לשאלה אם אני מאמין לשירות בתי הסוהר או לעורכת הדין שלו, ואני מאמין לעורכת הדין שלו דרך אגב, אני אומר לכם שאין בתחיות האלה שום דבר. אני יכול להרגיע את הציבור שקודם כל הוא עצור אותו מהליכים, ב' הוא יקבל קרוב מאוד למקסימום שהוא 20 שנה ניסיון לרצח, אם לא זה. ואם היא עסקת טיעון, איפה אתה יודע? אולי תהיה עסקת טיעון. רגע, אז עסקת טיעון לא קשורה בתחיות. אוקיי. אתה מבין? אז זה לא משנה, זה לא העניין, ולא תהיה עסקת טיעון, והוא יקבל קרוב מאוד ל-20 שנה. וסליחה שאני קצת הורס לכם את האייטם. לא, אני לא בטוח, רגע, אני לא בטוח שלא הלכו פה לעסקת טיעון. מה שהיה, אנחנו לא הסכמנו על זה, אבל לאור מה שהיה עם עורכת הדין פוזננסקי כץ ועורך הדין השני, אתה סומך על עורכת הדין של אותו מחבל, אבל אני, האמון שלי בבית המשפט ובעורך הדין הוא טיפה התערער, אני לא יודעת אם אני... אני לא שופט, אבל אני יכול להגיד לכם שדיברתי עם שני הצדדים, לא יודע, אני דווקא מאמין לשירות בתי הסוהר במקרה הזה. כן, נקווה באמת שהסאגה הזאת תיפסק. לירן לוי, תודה רבה. תודה לך.